ואנחנו ממשיכים עם פינה חדשה שהכנו עבורכם, היא נקראת למה הראל סגל שמח השבוע. למה הראל סגל שמח השבוע? הנה זה בא. תיאטרון הבימה עומד להופיע לראשונה בחלב. לא, בקריית ארבע. בצעד היסטורי, תיאטרון הבימה עומד להופיע בהיכל התרבות בקריית ארבע. ההיסטוריה מודלת. אתה לא ממש עולה על בריקדות כדי לעצור את תיאטרון הבימה מלנסוע לקריית ארבע. אתה מתנגד לקיום הצגות של תיאטרון הלאומי הבימה בקריית ארבע? כן. הנה הסיפור. אנשי התיאטרון השמאלנים האלה, הם הרי לא רוצים להופיע בהתנחלויות. בטח לא בקריית ארבע, כי החוק הבינלאומי ואסור לבצע פעולות אזרחיות בשטח כבוש, ומפחיד אותי בגלל להם דמות של ערבי על במה 2 מטר מפארק כהנא. אבל, איך אומרים בתיאטרון, ההצגה חייבת כסף. מלא מלא כסף למלא מלא אנשים. בתיאטרון רבים אין להם כסף, ושרת התרבות מירי רגב, אולי שמעתם עליה, היא רצתה שהשמאלנים האלה כן ניסו להופיע בהתנחלויות. אז היא חשבה איך לעשות את זה. והיא מצאה דרך לשכנע אותם. היא הודיעה שתיאטרון שלא יופיע שם יקבל פחות תקציב מהמדינה, 10% נדמה לי, וכמובן שהבימה הם נכנעו לה, ואז מירי שמה על פיה מול ביבי, אם יכולה לגרום לקאמרי לשתות בקבוק שלם של טבסקו ולשרוק את התקווה, שזה דווקא רעיון. לא כל כך רע, כי אם אנשי התיאטרון הם יכולים ליישר קו עם מירי רגב גם בלי הנסיעה המפחידה לקריית ארבע, אז זה מאוד לא פשוט לקאסט של המלט להחליף תלבושות בבן כל פעם שמישהו זורק עליהם בקבוק תבערה ובורח להם בגרביון. קדימה, בואו אנחנו נעזור. מירי רגב, היא מתנה את התמיכה הכספית בתיאטראות בזה שהם יהיו יותר יהודיים, יותר ימניים, יותר מתנחלים. איך עוד אנשי התיאטרון יכולים לעשות את זה חוץ מאשר לנסוע לקריית ארבע? אמא בימה, אם אתם רוצים להתחנף למירי רגב, אז תעלו את המחזמר, מירי לו. עם השירים הידועים, מטה, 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 וכמובן עם הלהיט מת אב ומת אלול ומת חומם, שחומם זה ערבי שנקלע בטעות לאירוע. מת חומם, כאילו הוא עם מעיל גדול בקיץ. מה יש לו מעיל בקיץ? מה זה זה? אבל תיאטרון צריך להתחנף למירי רגב, נכון? בסוף ההצגה אוטלו, כשאוטלו חונק את דסדמונה, במקום עם הידיים הוא חונק אותה עם המול יבש. תוכלי את זה, תוכלי את זה. איזה שטויות. עכשיו, בתיאטרון, אם התיישבת במקום שהוא לא שלך, אז הסדרן יכול לפנות אותך, אלא אם הקמת קרוון וקראת לזה מעלה כיסא 34 שורה 7. ואז אפילו עם החלטת בג"ץ אי אפשר לפנות אותך משם, כן? זה שקוראים מעלה מקום טוב באמצע. האיש שיש לו מושב באמצע השורה והוא מגיע תמיד באיחור, אז נכון, הוא תמיד אומר סליחה, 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 סליחה. אז שיוסיף גם סליחה, סליחה, סליחה על הקיפוח של השחקנים המזרחים בקולנוע ובתיאטרון, סליחה, סליחה, סליחה על ביזוי סמלי המדינה, סליחה, סליחה, סליחה על התיאטרון היידי, איך אפצה מנפצה, איך אפצה מנפצה, איך אפצה מנפצה. עוד תהיה, הנה, כשעשית את התנועות האלה, זה הזכיר לי שאצל סבתא שלי, אז הטלוויזיה התנדנדה, ואז הבד, הוא זז עליה גם כן ככה בדיוק. שינוי קטן, קטן בעלילה, כשהמלט מרים מולו את הגולגולת, אז אלאור עזריה נכנס לבמה והוא יורה בה. גולגולת, לא גולגולת, זה לא משנה, כולם ראו שהראש זז. כולם ראו. יש, אבל... לראות או לא לראות, זאת השאלה. זאת לא השאלה. צלם, יש צלם או אין צלם, זאת השאלה. אותו דבר בדיוק, רק עם גולגולת של שמאלני. של שמאלני. של דרוויש, גולגולת של דרוויש. אני רוצה קצת להגיד שהרי זה ידוע שבתיאטרון שאקדח שמופיע במערכה הראשונה יורה בראש הממשלה במערכה השלישית. לא, אקדח שמופיע במערכה הראשונה יורה 11 דקות אחרי שנגמרה. אקדח שהופיע במערכה הראשונה הוצמד לרקה של מנהל התיאטרון רבע שעה לפני המערכה. שליידי מקבט רוחצת את הדם מהידיים, היא מקפידה לעשות את זה בכיור הבשרי. אני אומרת בסוף רומאו ויוליה. רומאו שותה את הרעל ומת, יוליה שותה את הרעל ומתה, ואז תאמר נאפר שותה רעל ומת. לכל קנה על הגג יוצמד גם נגן עוד. זה מה שאני אומר. לו הייתי רמי לוי. כל היום הייתי, לו הייתי. מרגיש עשיר! הייתי. כל כך הרבה ערוצי סרטים, וכולם אשכנזים ושמאלנים, אז בשביל לשמח את מירי, בזמן שהכנר על הגג, הוא מנתק את הצלחת של יס. בעונה הקרובה היא עולה המשך המסקרן לכנר על הגג, צלף על הגג שממול. צלף על
יש את המשפט הידוע הזה בתיאטרון, שההצגה חייבת להימשך עד שלכולם יש אליבי על ההצתה הערב. הבעיה עם ההצגה בקריית ארבע, שבטח הקמב"ץ מטעמי ביטחון הכריח אותם להחזיר את הקיר הרביעי. לא ראיתנו! התרגום החדש של שלוש אחיות הוא יהיה של יוסי גיספן, והוא יקרא ילדונת והיפות שלו. שלוש פעמים ילדונת. אפשר לקרוץ למירי כבר עם התפאורה, כבר בשלב התפאורה, איך שהמסך נפתח, כן, יש סלון כפרי, אש בוערת באח, ומעל האחרו של גילה אלמגור. איבקי זכה השבוע בפרס השחקן המצטיין בפסטיבל חיפה. כן. יחד עם נורמן איסה. זהו, אסור לו יותר לבד. קדימה, מירי רגב מתנה את התמיכה הכספית בתיאטראות בזה שהם יהיו יותר יהודים ויותר ימניים ויותר מתנחלים. איך עוד אנשי התיאטרון יכולים לעשות את זה חוץ מאשר לנסוע לקריית ארבע? הבימה היא תעלה עיבוד חדש לגבירתי הנאווה על חנין זועבי המחוספסת, שהיא נאספת מהרחוב. מי מלמד אותה? השבק. אני לומדת להתנהג כמו ליידי, ואני רוצה לקחת אתכם באמת לשיא המחזה. השיר? כן. מה, חביב, מתי זה קורה? עכשיו. בסדר? הרגע, אני רוצה לקחת אתכם לשיא המחזה, רגע לאחר התשאול האלף על אחמד טיבי, שבו חנין היא מפתיעה את כולם. אחמד, מצעד, בעד, ג'יהאד, הערב. מה היא אמרה? מה היא אומרת? מה היא אמרה? מה היא אומרת? אחמד, אומרת, לא שרה, אומרת. ג'יהאד הערב. סוף סוף קלטה זאת. סוף סוף קלטה זאת. אחמד, ג'יהאד, ג'יהאד הערב. היא מדברת. ממש כמו גברת. תמשיך. אבל איפה הוא יצעד? לא מסגד! לא מסגד! ומה יש לו שם ביד? אוקיי, תודה לכם, יופי של עבודה. ואני מאוד מתפלא על שחקני התיאטרון שהם צריכים את העצות שלנו איך לכעוס על מירי רגב מבפנים, אבל להתחנף אליה מבחוץ ולקבל 10% תוספת תקציב. באמת, אנשים שלמדו 3 שנים בבית ספר למשחק כדי להיות מסוגלים לכעוס על הלקוחות מבפנים, אבל להתחנף אליה מבחוץ ולקבל 12% תקציב. מה קשה? מה כל כך מסובך? הם לא ראו את זה בא בכלל.